שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא פרשת ויתחנן. בפרשה זו ישנה מספר נושאים: תפילת משה להיכנס לארץ, חזרה לעשרת הדיברות, הבדלת הר המקלט בעבר הירדן המזרחי, פרשה ראשונה של קריאת שמע, ואזהרות נוספות לקראת הכניסה לארץ. משה מתפלל 515 תפילות בכדי שהקדוש ברוך הוא יאפשר לו להיכנס לארץ. חז"ל אומרים שזה עולה כמניין ואתחנן, אותה גימטריה. כל כך הרבה תפילות משה רבנו מתפלל, והקדוש ברוך הוא לא נענה לו. הוא לא מסכים שייכנס לארץ. למה? למה הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד על משה? למה הוא לא נותן לו להיכנס לארץ? האם לא ראוי, אחרי שהוא סחב את עם ישראל 40 שנה במדבר, הנהיג אותם במסירות נפש, מסת חייו להיכנס לארץ, וברגע לפני הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אתה לא יכול להיכנס לארץ. למה הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד איתו? ויותר מזה אומר, רב לך, אל תוסף דבר עוד. זאת אומרת, שאם אתה תתפלל עוד תפילה אחת, אני אתן לך להיכנס לארץ. אבל אני אספר לך מה יקרה. אם אתה נכנס לארץ, אתה תצטרך לבנות את בית המקדש. ואם אתה בונה את בית המקדש, אני לא יכול להחריב אותו לעולם. כמו שהמשכן, דרך אגב, הוא לא נחרב לעולם. המשכן לעולם לא נחרב, הוא פשוט נגנז. לא אוכל להחריב את בית המקדש. וכשעם ישראל לא ישמעו לי, איך אני אעניש אותם? אני לא אוכל להחריב בית המקדש ולהגלותם, אני אצטרך להרוג אותם. עכשיו משה, תחשוב. אתה רוצה להיכנס לארץ, תדע מה המחיר. משה, כמובן, שדואג לעם ישראל, לא התפלל לו תפילה אחת. לכן הוא אומר להם, ויתעבר בי השם למענכם, ולא שמע אליי. אני בגללכם, אני עכשיו לא נכנס לארץ, כי אני לא רוצה שהקדוש ברוך הוא יהרוג אתכם. איזו מסירות נפש של מנהיג. מוכן לוותר על הכל למען עם ישראל. מה הוא כוחה של תפילה? כדי להבין את זה נספר סיפור. מספרים שכשהתחילו המחנות בזמן השואה ושמו את היהודים באושוויץ, היו שני יהודים שאמרו לעצמם, תראה מה עושים פה, והעולם לא יודע בכלל. אנחנו חייבים לברוח, לספר לעולם מה קורה פה. נו, אבל איך אפשר לברוח ממחנה השמדה? היו שני חבר'ה שהם היו ממש, אמרו בכל מחיר אנחנו רוצים לברוח. יום אחד הם אמרו שעושים שיפוצים באושוויץ, מין הרחבה כזאת. הם אמרו, זאת ההזדמנות שלנו. היו שם ערימה ענקית של גזרי עצים, ענקיים. גזרי עצים בפירמידה כזה. הם חשבו לעצמם, אולי נתחבא, נעשה מין כיס כזה בתוך הגזרי עצים, נתחבא שם, ואחרי כן אנחנו נברח. מה זה אחרי כן? הייתה להם שיטה לנאצים במחשבם. כשהם סופרים בלילה מישהו, רואים שמישהו חסר, הם קודם כל מתמקדים בחיפושים מחוץ למחנה. כי הם אומרים, מי שברח, קודם כל יש לו מין פיג'מת פסים שהם מיד מזהים אותו. הוא חלש, לא יודע את הדרכים. הסיכוי שנתפוס אותו יהיה מהר מאוד. את זה הם ידעו גם היהודים. אחרי כן, בקפדנות יתר, הם מחפשים בתוך המחנה. קודם כל 3 ימים מחוץ המחנה. אמרו אותם שני חבר'ה, אנחנו נתחבא פה בתוך הגזרי עצים 3 ימים. רק אחרי 3 ימים שהם יגמרו את החיפושים המדוקדקים בחוץ, רק אז אנחנו נצא ונברח. ככה הם תכננו עם החברים שלהם, הצליחו לסדר בתוך גזרי עצים מין כיס כזה, מין רווח שיכלו להתחבות, קצת אוכל, והחברים שלהם כיסו אותם ב3 שורות של גזרי עצים גדולים. בלילה ספירה, חסרים 2, מיד אזעקות, חסרים 2, כמו שהם חשבו, הנאצים מתכננים, הם מחפשים מחוץ המחנה, שם מתמקדים. 3 ימים מחפשים, שום דבר, הם לא מצאו כמובן, לא ברור למה, חבר'ה שלנו בפנים, בתוך גזרי עצים. אחרי 3 ימים, נשמעות אזעקות, כאילו נגמרו ה3 ימים, צריכים עכשיו לחזור, כדי לתקס עצה, איפה לחפש בתוך המחנה. תוך כדי שחוזרים אותם נאצים שמחפשים, פתאום עברו 2 נאצים ליד גזרי העצים. אחד אומר לשני, תשמע, מה לא, איפה לא חיפשנו? איך יכול להיות שהם נעלמו לנו? ואז השני אומר, אתה יודע מה? אולי בתוך גזרי העצים האלה, פה לא חיפשנו. אולי הם מתחבאים בפנים?
והיהודים שלנו שומעים, אומרים, וואי, הקדוש ברוך הוא, בבקשה, עד שהצלחנו, בבקשה שלא יגלו אותנו. והם מורידים שורה ראשונה של העצים, והם מתפללים מקירות ליבם, למה, למה השם, למה אתה לא שומע לנו? והם ממש מתחננים להשם. הנאצים מורידים שורה שנייה של עצים, שעוד שורה אחת תגלות אותם. אנחנו יכולים לתאר לעצמנו איזה תפילה מקירות ליבם הם התפללו החברים האלה כדי שלא יגלו אותם. באותו רגע אומרים, למה השם אתה לא שומע? למה? מה קרה? כשהם גמרו להוריד את השורה השנייה של גזרי העצים, לפני השורה השלישית, פתאום נשמעו צפירות והזעקות, זאת אומרת, כל החיילים צריכים להגיע למפקדה, בשביל לטכס עצה איך ממשיכים לחפש. הם עזבו אותם והלכו. ואז, כשראו שהכל שקט, שעת לילה, הם ניסו להרים את השורה הבודדה שהייתה מעליהם. הם לא לקחו בחשבון כמה חלשים הם יהיו, איך השרירים שלהם התכווצו. לקח להם כמעט שעתיים להוריד שורה אחת של עצים שהייתה להם. וכך הם הצליחו לצאת והצליחו לברוח וספר לעולם מה הולך באושוויץ. במחשבה לאחור הם מבינים כמה התפילה שלהם התקבלה. בהתחלה הם חשבו, למה השם, למה אתה לא שומע אותנו? ועכשיו הם הבינו שאם היו מעליהם שלוש שורות העצים שהם חשבו, הם היו נקברים חיים בפנים. לא היה להם שום סיכוי שבעולם להצליח ולהוריד שלוש שורות של עצים. כשהם התפללו, בעצם הנאצים עשו להם את העבודה. בזכות זה הם ניצלו. לפעמים אנחנו מתפללים ולא נענים מיד ואומרים, למה השם, למה אתה לא שומע? מה לא עשיתי? התפללתי, התחננתי, ולא שמעת אותי. אנחנו אף פעם לא יודעים אם התפילה שלנו היא לטובתנו או לא. אנחנו לא יודעים מה התוכניות של הקדוש ברוך הוא. אולי טוב שלא קיבל את מה שחשבת, כי אם זה היה קורה, אולי היה קורה משהו אחר, ולא טוב. שום תפילה לא שווה ריקם. כל תפילה יש לה את הייעוד שלה, ביתו ובזמנו. לא תמיד העיתים שלנו הם הנכונים לנו. לכן אנחנו בעזרת השם נמשיך, נתפלל, מעומקא דליבא, ובעזרת השם יתקבלו תפילותינו. שבת שלום ומבורך.